מנכ"לית האגודה הישראלית באקולוגיה, ואנחנו שומעים על זה שתחנת כוח בעצם שורפת בגדים של H&M במקום פחם. זה פחות מזהם באמת? זה פחות מזהם, כן. השבדים אומרים, אם אנחנו עוברים לאנרגיה נקייה, ואנחנו במקום לשרוף דלק ופחם מזהם, אנחנו שורפים בגדים, אבל בוא רגע באמת נחשוב על מה שורפים. אבל זה אנקדוטה? זה אנקדוטה כזו או שזה בהיקפים משמעותיים? זה אנקדוטה שמסתירה את הסיפור האמיתי, והסיפור האמיתי מתפרסם היום בדמרקר, מחקר גדול שמנסה לנתח למה אנחנו לא מרוצים אחרי שאנחנו קונים. וזו בעצם הבעיה, נכון? נכון, אולי זה גם מתקשר למה שאוריאל אומר, אתם אוהבים לקנות ביוקר, אז אף אחד לא אוהב לקנות ביוקר בסופו של דבר, כולם אוהבים לקנות בזול, ומהרגע של כל האופנה הזולה, האופנה המהירה הפכה להיות מאוד זולה, כולנו קונים וקונים וקונים, ובסוף מה עושים? זורקים את זה לפח, ואז בואו נמחזר את זה ונשרוף את זה ונעשה מזה אנרגיה, ועוד H&M, כביכול בצעד מיתוגי ירוק, אומרת, הנה, אנחנו גם תורמים לאנרגיה ירוקה, אבל מה עשינו פה בעצם? צרכנו דברים שלא היינו צריכים, ניצלנו את משאבי הטבע עד תום, 2.5 מכל קרקעות העולם הולכים רק לגידול כותנה, מתוך, ו-13% מכל כותלי החרקים בעולם הולכים בשביל אותה כותנה, זה זורם למי התהום שלנו, אחר כך אנחנו שולחים את זה למזרח, להרוג את הכותנה, להפוך את זה אחר כך לבדים במדינה אחרת במזרח, ואז זה מגיע למערב, כל הקקפוניה הזו, בשביל דברים שאחר כך בסופו של דבר אנחנו שורפים, לא הייתי נותנת את פרס איכות הסביבה לאותו מיזם נהדר. אבל בעצם, עוד פעם, אם אני חוזרת למחקר, אחד הדברים שקורים שכשאנחנו קונים, אנחנו מצפים להיות אחר כך שמחים ומאושרים, בפועל זה לא קורה. ברמולם, כן, איך לומר, זה לא ממלא את אותו סיפוק, כי זה בדיוק זה, זה המהיר, זה הקל, זה... עכשיו חווינו את כל ה-Black Friday וה-Cyber Monday ויום הרווק ומה שזה לא יהיה וכולנו באטרף קניות שבסופו של דבר כאמור הנה אלה הנתונים הם לא מסוגלים בכלל למכור את זה ואז הם שולחים את זה לשריפה אבל כל התנועות האלה שעוסקות באנטי צריכה הן לא מצליחות להרים את ראשם אל מול העוצמה שיש לחברות ולקניונים וכולי שמנסים גם לקדם מבצעי מכירות כמו בלק פריידי וכולי. הייתי חולקת את זה, כי אני כן חושבת שבאירופה לפחות זה כן שיח חדש, ותראה איך החברות הגדולות מנסות כן למתג את עצמם. H&M יוצאת במהלך, ובו היא אומרת, הנה אני תורמת לסביבה את הפגמים שלי אני שורפת. שבוע שעבר נתקלנו בסיפור של C&A, החברה ההולנדית, שאומרת, אני מייצרת חולצה, ירוקה, חולצה מבד אורגני, חולצה, זאת אומרת, הם כן מנסים בלחץ צרכנים אירופאי בייחוד, להראות איך הם מייצרים מוצרים אחרים שכן מתקלים או שלא מבזבזים עד הסוף, אבל בסופו של דבר זה באמת... חלק ממה שקרה לנו בעצם זה שהיום אנחנו לא קונים את המוצר או את המותג, אנחנו קוראים את המבצע, את המבצע שנתנו לנו. הציעו לנו מבצע של הנחה ביום כזה וכזה, ולכן אנחנו קונים ולכן אנחנו לא מרוצים. נכון, וזו גם בדיוק הנקודה למה זה לא ממריא, כי בסופו של דבר... גם אני לא באתי הנה לא לבושה או על שטיח מעופף, כולנו בסופו של דבר צורכים, אבל השאלה היא צרכנות נבונה, וברגע שאנחנו מקשרים את זה גם לעולם שמתחמם, אנחנו כל הזמן מדברים על מפגעים נוראים ועל בצורות ועל שיטפונות, ברגע שאנחנו מחברים את זה באמת לצריכה המוטרפת הזו, אז זה עושה סכם כסכום מהגנים. הנה, יהיה לך תהיה קטגוריה בחנויות בגדים של H&M, יש מה שנקרא עודפי ייצור, ויש מיועד לשריפה, ואז כאילו המיועד לשריפה יהיה הכי זול. דרך אגב, זה הסיפור, אתה יודע שיש היום סופר גדול מאוד בארצות הברית, דיברנו על זה פה גם אתמול, שמוכר מוצרים פגי תוקף. עוד רגע זה פג תוקף, אתה יכול לקנות מהיום להיום, מזון. אותה שערוריה שהייתה עם תנובה, ושפה השערוריה הייתה עם תנובה בגלל שלא היה גילוי כמו שצריך. אם היו אומרים לך, אתה קונה את זה ב-50% הנחה, כי מחר הקוטג' כבר לא בתוקף, היית קונה. כן. רק שהסתירו. אם יש עסקה טובה, אנחנו קונים עסקאות, אמרנו. בדיוק, אבל השאלה היא באמת, זה נורא נחמד לדבר על לקנות פחות. איך אפשר באמת לקנות פחות? או... דבר ראשון, לקנות מתי שצריך, ולא באותם מבצעים, לקנות את המוצר שיחזיק איתך מעמד מעבר לשלוש כביסות שהשמלה תתפרק. אבל שנים לימדו אותי לקנות במבצעים ולחסוך כסף. לא רק זה, גם חלק גדול מהקניות שלנו הן קניות רגשיות. כאילו, אני עצוב, אז אני אקנה משהו. אבל זה בדיוק, על זה נדבר אחר כך. אבל את גם לא חוסכת כסף, זאת אומרת, מהרגע שהשמלה הזו באמת לא שרדה לך את השלוש כביסות, אז מה עשינו בזה? תקנית אותו מוצר שמלווה אותך הרבה מאוד זמן, וחוץ מזה, לקנות ביד שנייה. להעביר, זאת אומרת, יש הרשת דווקא שוקקת. תורה שלמה. כן,
בקבוצות שמתעסקות בזה, אבל אני חושבת שגם החיבור הזה, זאת אומרת, הטבעונים מחברים את הבשר לחיות שאנחנו אוכלים, אבל אם אנחנו מחברים את זה, באמת, זה לא אותה סמלה, אלא זה המעגליות, ועוד לא דיברנו בכלל על כל הביוז של העובדים בתת תנאים בסוואטשופס במזרח, ועל נערות בצבע של... האמת שהבעיה היא שיש עודף כושר יצור עולמי, וצריך להודות בזה. נכון. בתחומים האלה, פשוט יש בלי סוף יצרנים. הבעיה היא שאנחנו קונים יותר מדי, אבל אמרת, לא דיברנו על האביוז של העובדים, וזה מעבר מאוד מאוד טוב לליחי וידאלה בדיגיטלי. תודה, נטע.